הטוויטר של הרב לייטמן. מרכז העשירייה אינו שייך לאיש מאיתנו, אלא לכולם באופן שווה. זהו הבורא. דומה הדבר ללקיחת 10 צבעים שונים וערבובם זה עם זה, עד שלא היה נשאר אף צבע שבולט על פני האחרים. החיבור שנוצר הוא תכונת הבורא. הבורא הוא תוצאה של כל המאמצים שלי להתחבר בעשירייה. אני מחפש את הפתרון הזה ללא הרף, אך מסתובב סביבו, סביב מרכז העשירייה, מבלי לקלוע לתוכו. זה קורה כי האגואיזם מסית אותי ממטרה זו. אוכל לקלוע למרכז העשירייה רק על ידי השתוקקות שווה לישראל, תורה, בורא. אור הבורא, אור ההשפעה, כוח האמונה, מאפשר לנו לעלות מעל לאגואיזם ולראות את כל מה שקורה לא דרך עיני האגואיזם, מתוך העלאת טענות כלפי הבורא, כלפי העולם וכלפי עצמי. אם אני מצטער על דברים שעשיתי ומאשים את עצמי בכך, משמעות הדבר היא שאיני מאמין בכוח האחד העליון, שמלבדו דבר לא קיים.